נציבי יום לעילוי נשמת יוטה בת מרים מנוחתה עדן. אילנית בת אסתר בלהה רפואה שלמה. משה דוד בן כוכבה יזכה להשתחרר מבית האסורים מהרה, לחזור בתשובה שלמה, לתקן מידותיו ולהיות צדיק ירא שמיים אמיתי, אמן. אמן. פרשת יתרו, כבד את אביך ואת אמך. כותב רש"י במסכת עבודה זרה יוד זן, דרך בני האדם כשיוצאים מבית הכנסת, מיד הוא נושק לאביו ולאמו ולגדול ממנו בידיו משום כבוד. אז זאת אומרת, רש"י אומר, זה הדרך של בני אדם. אבל כשיוצאים מבית הכנסת, לא בבית כנסת, תכף נבין, מיד הוא נושק לאביו ולאמו גדול ממנו בידיו משום כבוד. במגן אברהם אור החיים רעד הביא בשם ספר הכוונות שטוב לנשק ידי אמו בליל שבת, וכן כתב בבאר היטב, ינשק אדם יד אמו בליל שבת כשהיא מברכת אותו. בסוד העניין מבואר בדברי הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. ובספר הקדוש ראשית חוכמה בפרק גידול בנים כתב, ילמד אדם לבנו כשהוא קטן לנשק יד אביו ואמו וריבו ויד הגדולים והחסידים. ובכף החיים כתב, קודם שמנשק ידי אמו יאמר לשם ייחוד, הריני בא לקיים מצוות כיבוד אב ואם לנשק ידי אמי, לתקן את שורש המצווה הזו במקום עליון, וינועם השם עלינו, עלינו וכו' וכו'. בשו"ת בצל החוכמה הוא דן האם מותר לנשק ידי אמו כשהיא נידה. הוא מסיק שם כשנושק משום כבוד כגון בליל שבת מותר. סגולת נשיקת יד אדם גדול. בגודל כוח סגולת נשיקת יד אדם גדול יש להעתיק מה שסיפר החידה הקדוש בספרו שם הגדולים, מערכת גדולים ערך מ'. בשעת פטירת הרי מיגש, זכר צדיק וקדוש לברכה, נכנס אצלו הרמב"ם זיכרונו לברכה ונשקו. והיה אז הרמב"ם ילד כבן 7 שנים. ואמר הרמב"ם שלא זכה למה שזכה אלא על ידי אותה נשיקה שנשקו וברכו, ועל ידי זה האציל עליו מחוכמתו, ולכן קראו בשם רבי. שמעתם? נשיקת יד אדם גדול עשתה את הרמב"ם. ככה הרמב"ם כותב, ככה הוא מעיד. החידה אומר שהרמב"ם אמר במפורש שהוא זכה למה שזכה על ידי אותה נשיקה שנשקו ברכו. יש רק עכשיו שאלה, מי נשק למי? האם הרמב"ם נשק לו להרי מיגש או שהוא נשק לו? כי יש מקומות שכתוב כך ויש מקומות שכתוב כך, ויש פעמים שכתוב
שיצחק מבקש שישקו אותו, ויש פעם שיעקב מנשק את הילדים של יוסף. אז תלוי. מדהים, פשוט מדהים. כותב הרמו בהלכות תפילה, סימן צדיק ח', ואסור, אסור לאדם לנשק בניו הקטנים בבית הכנסת, כדי לקבוע בליבו שאין אהבה כאהבת המקום ברוך הוא. בבית הכנסת לא מראים שום אהבה וחיבה, אלא לקדוש ברוך הוא. ויש סמך וראיה על דברי הרמו, מרש"י שהבאנו קודם, לדרך בני אדם כשיוצאים מבית הכנסת, לנשק לאביו ולאמו ולגדול ממנו בידיו משום כבוד. במשמעות שדווקא כשיוצאים מבית הכנסת מנשקים, אבל לא בבית הכנסת עצמו. במסכת קידושין למד א', דרשו חכמים זיכרונם לברכה, תנו רבנן, מכבדו בחייו ומכבדו במותו. הוא מפרש שם שמכבדו במותו, כשאומר דבר בשמו, אומר, כך אמר רבא מרי, הריני כפרת משכבו. אמנם בזוהר הקדוש, פרשת בחוקותיי, כתוב שהכיבוד אב ואם שמקיים לאחר מיתתם, גדול יותר מהכיבוד אב שמקיים בחייהם. כאשר הבן הולך בדרך הישר על פי התורה, הרי הוא מכבד את אביו ואת אמו בעולם הזה, וגם מכבדם בעולם האמת. כי יש להם נחת ממעשיו הטובים בעולם הזה, וגם בעולם הבא. כתוב, בן יכבד אב ועבד אדוניו. בן יכבד אב, כמו שאתה אומר, כבד את אביך ואת אמך. והעמידוהו, איך מכבדו? במאכל ובמשתה ובכל. זהו שמחויב בחייו. אחר שמת, אם תאמר שפטור מכבוד אינו כן. כי אף על פי שמת הוא מחויב בכבודו יותר. שכתוב כבד את אביך גם לאחר מותו. ואם אותו הבן הולך בדרך מעקשים, ודאי שמבזה את אביו. ודאי שעושה לו ביזיון. ואם אותו הבן הולך בדרך הישר ומתקן מעשיו, ודאי שזה מכבד את אביו. מכבד אותו בעולם הזה בין אנשים, ומכבדו בעולם הבא אצל הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מרחם עליו ומושיבו בכיסא כבודו. האבא הזה זוכה. הבאנו פעם מפרשת תרומה בזוהר הקדוש, שמי שמחזיר בתשובה, אז קוראים להביא את הדיוקן שלו לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא והשכינה, ואז קוראים לו פלוני בן פלוני. ואומר רבי שמעון בר יוחאי, אשרי האבא הזה שיש לו בן כזה, שמזכירים את שמו בשמיים. כמה נחת רוח. תשמעו עכשיו דבר מדהים. אנחנו אומרים הרבה כוונות לפני כל מצווה, נכון? בואו תשמעו שאנחנו עוד לא התחלנו, כמו שאומרים. ידוע מפי צדיקים שבעל יסוד ושורש העבודה, זכר צדיק לברכה, לפני שקיים כל מצווה, אמר 3 פעמים תפילת לשם ייחוד. לא כמו חני שהוא לא אומר לשם ייחוד. הוא אמר לפני כל מצווה 3 פעמים לשם ייחוד. פעם אחת אמר לשם ייחוד קודש בריך ובשכינתה. הנני רוצה לעשות נחת רוח לבורי. קודם כל לשם ייחוד אחד.
שאני רוצה לעשות נחת רוח לבורא. אחר כך היה מוסיף עוד לשם ייחוד אחד. הנני רוצה לקיים מצוות כיבוד אב. זה בין שהם בחיים, בין שהם לא בחיים. כל מצווה שעושה, שיהיה כדי לכבד את אביו שבגן עדן. והיה אומר עוד לשם ייחוד. לשם ייחוד הנני רוצה לקיים מצוות כיבוד אם. לכבד את האמא בגן עדן. לא מחבר אותם ביחד. לשם ייחוד לכבד את אבא ואמא. לא. הוא אומר לכל אחד לשם ייחוד בפני עצמו. 3 לשם ייחוד לפני כל מצווה. כל מצווה. 1 לעשות נחת רוח לבורא, 1 לעשות נחת לאבא, ו1 לעשות נחת לאמא, לכבד אותה בגן עדן וכו' וכו'. ברוך שכיוונתי קצת, שכל הרצאה מאז שהם נפטרו, אני אומר, לעילוי נשמתם. אפילו שאוטומטית, ברא מזכה הבא, אוטומטית, גם אתה לא צריך להתכוון. אבל מצוות צריכות כוונה. מצוות צריכות כוונה. וכל מצווה שהוא עושה, אפילו שזה אוטומטית, הוא אומר גם כן להכניס 3 פעמים לשם ייחוד. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. בעל יסוד ושורש העבודה, אשריו. במעשה נפלא שפעם סיפרנו, נחזור עליו שוב, לא כולם שמעו. בספר חסידים סימן תרנה, מביא מעשה נפלא בעניין כיבוד אב אחר מיתתו. בן היה מכבד את אביו מאוד. ביום מן הימים אמר לו אביו, כשם שאתה מכבדני בחיי, תכבדני במותי. ואני מצווה אותך על מידת הסבלנות. לעולם תלין כעסך ותעצור רוחך, ואל תדבר לילה אחד עד שיפוג הכעס מלבך. אף פעם במצב שאתה כועס, אל תפעל. אתה צריך מידת סבלנות, ואם קרה שיש לך כעס, תלין אותו לילה אחד, שיעבור 24 שעות, ותעצור את רוחך ולא תדבר. לילה אחד, הולכים לישון קווים חדשים. בערב ילין בכי לבוקר רינה. עד שיפוג הכעס מלבך. תקבל עליך. לאחר פטירת אביו, הלך הבן הזה למדינת הים. הניח אשתו מעוברת והוא לא יודע. בשעה שנים רבות. חזר לעירו ובא בלילה. עלה לחדר אשתו, היכן שהיא שוכבת, ושמע קול של בחור מנשק את אשתו. שלף את החרב ורצה להרוג את שניהם. אבל נזכר במצוות אביו לעצור את הכעס לילה אחד. החזיר את החרב לנדן, וכשהוא בא לצאת, שמע את אשתו אומרת לבחור שאצלה, כבר עברו שנים רבות מעת שהלך אביך מאצלי. ואילו היה יודע שנולד לו בן, היה חוזר להשיא אותך אישה. והיא כאשר שמע את דבריה, נודע לו שהבחור המנשק זה הבן שלו. נכנס אצלם ואמר ברוך השם שעצר כעסי, וברוך אבי שציווני לעצור כעסי לילה אחד, שלא הרגתי אותך ואת בני. ושמחו שמחה גדולה, ועשו משתה לכל העם הנמצאים, ושמחו מאוד מאוד מאוד.
השומע בקול אביו. אבא חכם היה לו, הציל 2 נפשות בישראל. כמה צער היה לו אחרי זה, מה יודע. ועוד היה יושב בכלא שארית ימיו, והכל בשביל כעס של רגע, בלי לברר, בלי לדעת, בלי כלום, בלי שום דבר. ככה זה כוחו של הכעס, דיברנו עליו. צריך להתרחק ממנו מאוד, שורשו גאווה. והשם מתעב את בעלי הגאווה. נו, אז נגענו קצת בכיבוד אב ואם, כמה צריך להשתדל בכיבוד אב ואם, לשים לב. ורואים כמה נשיקות עוזרות ומועילות. מנשיקה יכול להפוך להיות הרמב"ם. זה לא אנחנו אומרים, זה הוא אמר. הוא אמר, הוא תולה את כל מה שהוא היה למה שהוא היה בנשיקה הזאת. רק אנחנו לא יודעים מי נשק את מי בדיוק. אבל עצם החיבור והנישוק עד כדי כך. אם מישהו חושב שאני אומר את זה בשביל שינשקו אותי או את ידי, הוא טועה טעות מרה. אם לא תנשקו, תהיה לכם ברכה. אם תנשקו, אני לא מבטיח לכם כלום. הרי אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכנו ללמוד תורה ונאמר לו הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. יום טוב לכולם. הרי אני מכוון